חברים, אני לא מאמין, 6 מיליון צפיות בערוץ היוטיוב שלי, והכל בזכותכם. עכשיו אני הולך להפתיע את אימא. שלום, אליס מלכה. מזל טוב. את יודעת מה זה? לכבוד מה זה? אה? את לא יודעת. רגע, תני לה את זה קודם, דודה. תני לה קודם כל את זה. הנה. אמא, את מנחשת למה כל זה? לא. אה? אני לא מבינה בכלל. את לא מבינה? למה? בואי תנסי לנחש. מה זה? אוקיי? טוב, תקשיבי. קיבלת עכשיו ממני את הסלסלה הזאת מתנה, ופה יש לנו קופסה, תפתחי רגע את המכסה לאט לאט. תפתחי את המכסה לאט לאט קדימה. לא, תפתחי, נו קדימה. והופה! אוקיי? ויש לנו פה תמונות של אמא. וגם פה, ומה כתוב פה על הזה? תסובבי, תסובבי, תגידי לנו מה כתוב, תסובבי את זה אליי, אני אקריא. חוגגים 6 מיליון צפיות, אליס מלכה מה מתכון ביוטיוב, איפה מחיאות הכפיים? הגענו ל-6 מיליון צפיות, אמא. מה? תגידי תודה לכל ה... צופים, כן. נכון. כל הקבוצת מהמתכון, ואני מודה להם, ושיהיה להם חג שמח, חג מאושר, עם נחת, עם בריאות, עם כל... ושתמשיכי לעשות מתכונים, אליס. תשמעו את כל החלומות של כולם, ואני מודה לכולם. כל מי שפוגש אותי ומחמיא לי, אני מודה לו עד 120. גם הם מודים לך, אמא, שאת עושה את זה. גם השאלה רבה לכולם. נכון, טוב. גם בשוק, גם הרבה מייר, בכל מקום. תודה, תודה. דודה, תודה, דודה. זה התמונות שלך, אמא.